בארץ ובעולם ישנה עלייה מתמדת באוכלוסייה הכרונית. כך לדוגמה, מתוך 10 אנשים באמריקה, לכ-6 תהיה מחלה כרונית אחת לפחות, ולכ-4 יהיו לכל הפחות 2. המספרים הללו בשילוב גידול האוכלוסייה ותוחלת החיים העולה, צפויים להגביר את העומס הקיים כבר היום על מערכת הבריאות. כדי להתמודד עם העומס הזה, בשילוב הצורך בהיפרסונליזציה שדיברו פה חבר'ה לפניי, ארגוני הבריאות נדרשים לעבור למודל עבודה המשלב פרואקטיביות, העצמת המטופל ובני משפחתו, בכלים ובמידע, על התהליך הטיפולי, ולא פחות חשוב, שילוב של הצוותים הקליניים במהלכים הדיגיטליים, כל זה במטרה להתמודד עם המחלות הכרוניות כבר בשלב המוקדם, ולמנוע מהם להפוך להיות לבעיות גדולות יותר. לצורך הצלחת מהלך כזה, נדרש לייצר תשתית המסוגלת להציף תובנות ממידע קליני ואדמיניסטרטיבי, לטובת קבלת מיקוד וזיהוי אוכלוסיות סיכון, לבצע סנכון חוויית המטופל באמצעות מיקון מסעות כרוניים, ולבסוף להרחיב את נקודות המגע בערוצים הדיגיטליים, לטובת רתימת המטופל, לקחת חלק פעיל בדאגה למצבו הרפואי, ולא פחות חשוב לאורך זמן. שמי יניב אורן, מהנדס פתרונות בתחום הבריאות בסיילספורס, והיום אני הולך להציג לכם הדגמה קצרה מתוך פתרון רחב הרבה יותר, על איך סיילספורס עוזרת לארגוני בריאות בארץ ובעולם, לייצר תשתית לטובת מהלכי טרנספורמציה דיגיטלית, שמטרתם לייעל את מהלך הטיפול במצבים הכרוניים, תוך מתן חוויית טיפול ושירות היפר פרסונלית למטופל. אז בואו נתחיל בלהכיר את דוקטור סם פיטרסון. דוקטור סם פיטרסון היא המדיקל דירקטור של המחלות הכרוניות בעצם, במקן השירותי בריאות, היא עושה את זה ב6 השנים האחרונות. וכדי לקבל קצת תמונה יותר מעמיקה, היא צריכה לחבר מערכות קליניות עם מערכות אדמיניסטרטיביות, עם מקורות מידע חיצוניים, כמו למשל משהו שמאוד מאוד מעניין אותה, שזה עולם ה-air quality, זיהום האוויר באזורים השונים, ואיך זה משפיע על המחלות הכרוניות. והיא צריכה להגיד את הכל בעצם במקום אחד. האתגר שלה הוא אתגר מצד אחד טכנולוגי, אבל גם אתגר מאוד מאוד עסקי. זאת אומרת, לקבל את כל האנליזות האלה במקום אחד בצורה אגרגטיבית, שהיא תוכל לקבל את המידע ולראות KPI חשובים, כמו למשל, איך מחולקת האוכלוסייה הכרונית מבחינת סוגי המחלות, מה ה-readmission rate שלה, והאם הוא בעלייה או בירידה, ולא פחות חשוב, מה ה-no-show rate שלה, היא צריכה בעצם לבצע אגרגציה של המון המון מקורות מידע שונים. כדי לעשות את כל זה, מכאן המשתמשת בטבלו. היא לקחה את הבלוג כדי לחבר את אותם מקורות מידע, כדי לצרף מקורות מידע נוספים, כמו למשל מדד זיהום האוויר פה, ולא רק זה, היא גם מאפשרת לעשות drill down קצת יותר מעמיק על הנתונים עצמם. עכשיו, אם אנחנו מדברים על drill down, הדריל דאון הזה בא לשרת לא רק את דוקטור סם, שנמצאת ברמת המנג'מנט, אלא משמש גם את ה-day-to-day employees, במקרה שלנו, מלינדה סמית, שהיא diabetics care coordinator, היא בעצם מתאמת הטיפול, היא בצורה פרואקטיבית ופרסונלית, פונה למטופלים כשמוגדרים תחת תוכנית טיפול כזאת או אחרת, תכף נראה איך היא עושה את זה, בעצם מביאה להם ערך מוסף של טיפול פרואקטיבי שמתכלל את תוכנית הטיפול שלהם. וגם היא בעצם צורכת את אותו דשבורד, אבל היא גם יורדת לרמה היותר גרנולרית, וכשהיא יורדת לרמה היותר גרנולרית היא יכולה להפוך את זה ליותר סגמנטי, כמו במקרה שלנו, אבל לא רק סגמנטי, אם היא הולכת לסקדג'ול טודי למה שיש לה היום, היא ממש מגיעה לרמת הפרסונות הספציפיות, רמת האינדיבידואל. וכשהיא מסתכלת על האינדיבידואל, אז היא רואה שיש פה אחד שהוא מאוד מאוד חריג וכדאי לפנות אליו ראשון. במקרה זה צ'ארלס גרין, צ'ארלס גרין הוא המטופל שלנו. אנחנו רואים שיש לו בדיקה אחת מאוד חריגה שיצאה מהנורמה של הגלוקוז, של מד הגלוקוז שלו. כשהיא נכנסת למטופל עצמו, מאותה אגרגציה של מידע, שתחשבו, זה מידע אנליטי שמוביל לפעולה ומוביל לגרנולריות של מידע מאוד אישי, מאוד פרסונלי. זה המעבר מסגמנטציה לפרסונליזציה. היא בעצם מקבלת תמונה מאוד מקיפה על תוכנית הטיפול שלו, על הצוות המטפל שלו, בשילוב עם פארטנרים שבנויים על גבי הפלטפורמה, כמו סקדג'ולו, היא יכולה להגיע פה לרמת אופטימיזציה של זימון התורים עם האנשים הרלוונטיים, כל הגורמים הרלוונטיים לתוכנית הטיפול של צ'ארלס. וכשהיא עוברת למידע על גבי צ'ארלס, היא מקבלת פה שוב את המידע בצורה מסכמת, נוחה מאוד. אם אנחנו מסתכלים על צד ימין זה כל האנגייג'מנט, בצד שמאל זה כל פרטי המטופל הכלליים, ובמרכז זה בעצם מסך הפעולות שלה, העבודות שהיא מבצעת מול צ'ארלס. אחד הדברים האלה זה באמת אותו קיט שמכאן מספקת לחולים כרוניים, חולי סכרת כרוניים, שהיא מספקת להם הביתה, שמכיל גלוקומטר, מד גלוקומטר חכם ומשקל, כדי לבצע את המעקב בעצם על תוכנית הטיפול שלו. אנחנו רואים ש את כל האובזרוויישן, אותם תובנות שמגיעים מהמכשור הזה, הם נכנסים לתוך המערכת, יש עליהם מנגנונים שלמים של התראות ואוטומציה, שמוגדרים מראש בהתאם לאותם care metric targets, בהתאם לאותם גבולות גזרה שאותו רופא או אותו אחות הגדירו כחשובים למדידה ולא ניתנים לחריגה בצורה שתעבור, מה שנקרא, בשתיקה.
אנחנו נעבור רגע לצד של צ'ארלס, וצ'ארלס לפני ההכנה לביקור שלו מקבל אס-אמס פרסונלי הזוג, שבו הוא מתחיל תהליך באזור אישי. עכשיו חשוב להבין, האזור האישי של סיילספורס הוא האזור האישי של המטופל בסיילספורס, יושב על אותה תשתית של ענן הבריאות של סיילספורס, שעליה יושבת הצוות הקליני והצוות האדמיניסטרטיבי. זה בעצם תשתית אחת שרואה את הלקוח מכל הכיוונים, קליני ואדמיניסטרטיבי. היא בעצם מספקת חלון יהודי שדרכו צ'ארלס עכשיו מתחיל איזשהו תהליך של איסוף פרטים, רמה של צורת העדפת התקשרות, ובעצם הכנה קצת יותר אדמיניסטרטיבית לפני הביקור. הוא מגיע בסוף התהליך הזה לאזור האישי עבורו, בחוויה שהיא נצרכת במובייל, תכף נראה גם את חוויית הווב. הוא רואה את התור הקרוב שיש לו, של הקואורדיניישן, הוא מכין את עצמו לתור, והוא מאשר הגעה לתור שוב, לצמצם כמה שיותר את ה-No-Show Rates. נעבור לצד הוובי, ובצד הוובי אנחנו רואים שהוא הרבה יותר עשיר במידע, והוא מספק לצ'ארלס חוויה שונה, חוויה מותאמת לוויב. כמובן שמבחינת התשתית, אמרנו זו אותה תשתית, החוויה היא שונה, ואנחנו יכולים להגדיר חוויה שונה על בסיס אותם מידע ואותם תהליכים עסקיים. זה יושב על אותה פלטפורמה כמובן. ובעצם הוא מתחיל פה את אותו תהליך של ה-Diabetic Care, ופה בעצם הוא מתחיל את התהליך של העבודה האישית שלו, באזור האישי עבורו. ואם אני אכנס רגע לקרפלן, ואני אפתח במסך השני את הצד של הצוות המטפל, אנחנו רוצים להראות לכם פה את שתי המסכים במקביל, כדי שתבינו שאת אותה חוויה, את אותם אלמנטים, כמו למשל המרשמים שיש לו, הבית האב, מצד ימין אנחנו רואים את מלינדה סמית, שהיא הצוות הקליני, סליחה, הצוות האדמיניסטרטיבי מתאם את הטיפול, ומצד שמאל האזור האישי של צ'ארלס, ואנחנו רואים איך החוויה היא חוויה מאוד דומה, מאוד מתקדמת לשתי הצוותים, שמכילה את אותו סט מידעים, עטוף בצורה שונה. אז היא רואה פה את תוכניות הטיפול של צ'ארלס, ואת הצוות שמטפל בו, ואת בית האב שלו, כנ"ל צ'ארלס בצד הזה. לא פחות חשוב, היכולת להסתכל על הכל בצורה שהיא צורה גרנולרית, לפי מה שאנחנו קוראים לו טיימליין, היכולת לנתח כל נקודת מגע, אם זה קלינית או אדמיניסטרטיבית, לאורך מחזור חייו של המטופל. והקצאת משימות, גם פה יש לצ'ארלס את הטיימליין שלו, אבל לא רק זה, הוא מקבל גם הקצאת משימות עבורו. דיברנו על הצורך בלעשות את הטיפול פרסונלי מתכלל, שגם המטופל ייקח חלק פעיל בתהליך הזה, אז באזור האישי הוא מקבל משימות יהודיות עבורו, שגם מתאם את הטיפול, רואה ונחשפת אליהם, ובעצם סוגרים את מעגל הטיפול סביב אותה בעיה כרונית שיש למטופל. לצערו של צ'ארלס, צ'ארלס החליק במקלחת. הוא שבר את מפרק הירך שלו והיה צריך לעבור ניתוח באחד מבתי החולים של מקנה. אנחנו נעבור לראות רגע את תצוגת המבט של דוקטור אלון. דוקטור אלון הוא מהצוות הקליני, הוא יושב כרגע בחדר הרופאים בבית החולים. צ'ארלס יצא מהניתוח, נכנס לאשפוז ובעצם יושב במיטת אשפוז אצלו בחדר, אצלו במחלקה. אז דוקטור אלון קודם כל מקבל איזושהי תצוגת מבט כוללת, גרנולרית, על כמות הניתוחים, כמה מיטות, הוא בעצם עוזר לו לקבל איזושהי הבנה קצת יותר טובה מהעומס שצפוי לו במחלקה. אבל לא פחות חשוב מזה, יש לו משימות עבור כל אחד ואחד מהמטופלים, בהתאם לאינדיקציות קליניות. במקרה שלנו, לצ'ארלס יש איזשהו חשד לזיהום בעקבות איזשהו בדיקה שנקראת CRP, שיצא לתוצאות חריגות. לדוקטור אלון נפתחה משימה עבור זה, ואנחנו רואים שמפה הוא מגיע גם לרמת המטופל עצמו. עכשיו, כשהוא נכנס למטופל, אז זה מסך מאוד דומה לכמו שראיתם לפני כן של מלינדה, רק שהוא מבוסס הרבה יותר מידע קליני. אז מלבד הטיימליין שבעצם מסדר לי את כל נקודות המגע, כולל מתי הוא יוצא מניתוח, מתי הוא צפו את זה מניתוח, מתי הוא עבר את הניתוח, חוץ מהנקודות האלה שהן סופר סופר חשובות כדי לקבל תמונת מבט על המטופל, יש לי פה גם חיבוריות למידע הקליני, מידע על תוצאות המעבדה, המדיקיישנס שראינו מקודם, כל סיכום המפגשים והבדיקות שהוא עובר, ולא פחות חשוב, שימוש ב-AI מובנה כדי להציף תובנות לצוות המטפל. אבל אנחנו יודעים שבסופו של דבר, בשורה התחתונה, הרופא יושב בחדר הרופאים, אבל הוא ניגש הרבה לשטח. ובעצם כשדוקטור אלון עובר לשטח, הוא ניגש לטאבלט שלו, שאיתו הוא מסתובב במחלקה, והטאבלט הזה יושב על אותה תשתית טכנולוגית של סיילספורס, עם אפליקציה יהודית שנערזה עבור המובייל. שימו לב, זה אותו פרטי מטופל, אותם תהליכים, אותם משימות, הכל אותו דבר, רק החוויית אינטרפייס היא שונה, היא נערזת אחרת. ובעצם הוא ניגש עם הטאבלט ומתחיל תהליך של זיהוי המטופל ברגע שהוא מגיע למטופל. הוא מתחיל תהליך של סריקה של קוד QR באמצעות ה-OCR המובנה בפלטפורמה, הוא מזהה את המטופל לפי צמיד היד שלו, והוא ניגש לפרטי המטופל צ'ארלס גרין. גם פה אתם רואים את אותם אלמנטים שראינו בגרסת הדסקטופ, הוא רואה והוא מקבל את המידע הקליני, את אותם life events, הכל מופיע לו וכתוב לו ונמצא לו בכף היד שלו, ואיתו הוא מסתובב בין המיטות. אז אם ננסה לסכם רגע את מה ראינו, אז בעצם ראינו תשתית אחת
שנקראת ענן הבריאות של סיילספורס, שמאגדת מידע קליני ואדמיניסטרטיבי. על התשתית הזאת יש לנו ממשק יהודי לצוות המטפל. ראינו את דוקטור אלון עם האפליקציה טאבלט שלו והחלון במסך חדר הרופאים. ראינו את מלינדה סמית שהיא יושבת על התפר בין אדמיניסטרטיבי לקליני, היא תומכת בתהליך הטיפול מול המטופל בצורה פרואקטיבית. ולא פחות חשוב, ראינו אזור אישי עבור המטופל. ראינו בעצם תשתית אחת שמספקת מעטפת מלאה, שמה את המטופל במרכז, נותן לטיפול פרסונליזציה מאוד גבוהה, בין היתר בזכות היכולת לעשות אגרגציה של כל נקודות המידע, עם שימוש בטבלו, כדי לקבל תובנות ואקשנס לביצוע. דיברנו המון על היפר פרסונליזציה ועל חוויית מטופל אחודה. אם באמת רוצים לתת חוויה כזאת, אנחנו חייבים תשתית טכנולוגית, כמו שראינו עכשיו, שנוגעת בכל נקודות הקצה, כדי לספק את החוויה ההוליסטית הזאת עבור המטופל. תודה רבה.